keep yourself in focus, אוקיי? מה שאתם צריכות לחשוב עכשיו זה אני מתחממת. אני מכוונת את הכלי שלי. כדי שאתם תעלו על הבמה ותרגישו טוב עם הגוף שלכם, שתרגישו שאתם מצליחות את הכל. Everybody, be with us. Not in another story. קוראים לי טליה ברנר, אני בת 18. זוהי השנה הרביעית והאחרונה שלי ביוניסון. הארבע השנים האלה היו פשוט מטורפות בשבילי. עברתי כל כך הרבה חוויות וקיבלתי כל כך הרבה הזדמנויות בזכות כל צוות המורים ובעיקר מורן. לפני שאני עולה על הבמה, בווריאציה קלאסית, אני נורא משתדלת להיזכר בכל התיקונים שאמרו לי, לנסות להיזכר מה הכי חשוב לי לעשות, לנסות לקחת את כל התיקונים האלה ברגע אחד, בדקה הזאת שיש לך להיות מאחורי הקלעים לפני שאתה עולה על הבמה. קוראים לי אלינור אוסטרובסקי. מאז שהתחלתי לרקוד ביוניסון, אני באמת הבנתי שאני מגשימה את החלום שלי, שזה להפוך לרקדנית בעולם. ליצור תנועה זה באמת משהו שמגיע מהמקום הכי הכי פנימי שלך, כי באמת אין דבר כזה שקר כשאתה רוקד, זה לגמרי אמת. אני מעיין שנפל, במקור מאבן יהודה, רקדתי אצל מורן מכיתה ב' המון שנים. היום אני רוקדת בבת שבע, והייתה לי את הזכות לעשות כמה פרויקטים עם הבנות מיוניסון, לעבוד איתם על חומרים בבת שבע, ללמד אותם געגע. אני ממש רואה את ההתקדמות שלהן לאורך שנים, וזה מרגש. שמי ליאן רייזר, ואני רוקדת ביוניסון כבר 4.5 שנים. הבנות כאן הן ממש ממש משפחה, ואנחנו קרובות, ואנחנו ממש אוהבות אחת השנייה, ועוזרות ותומכות. הדברים האלה הם מקרינים לבמה. להסתכל אחת על השנייה, לבדוק שאנחנו באותו קצב, אם זה ממש להרגיש אחת השנייה. ואז שאתה מגיע לבמה, פתאום ברגע אחד הכל נמחק. אם לא היה את יוניסון, באמת... זה מאוד שינה אותי מנטלית, פיזית. אני מרגישה בן אדם אחר. כשאני על הבמה, אני מרגישה הכי משוחררת בעולם. אני נהנית מכל רגע, אני אוהבת את מה שאני עושה. אני מרגישה שזה הרגע המאושר שלי בחיים. בשביל הרגעים האלה אני קמה בבוקר. נושמת, מתרכזת. לעלות על הבמה ולעשות את מה שאני הכי אוהבת לעשות. לרקוד.